ברשות ידידיי, מוריי ורבותיי, פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת הקרובה, פרשת כי תישא, יש שם קטע אחד שהוא קטע לא כל כך נעים בהיסטוריה של העם היהודי, מה שנקרא חטא העגל. יש דבר מעניין שחכמינו זיכרונם לברכה במדרש אומרים בנוגע לחטא העגל, אומרים חז"ל כך, אמר רבי שמואל בר נחמן נאה היה לאבותינו לקבל את התורה ולומר כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע. שמא נאה היה להם לומר אלה אלוהיך ישראל, את מהה? אומרים חז"ל, היה יפה, שאמרו נעשה ונשמע זה מאוד יפה, אבל להגיד אלה אלוהיך ישראל, זה יפה? מוריי ורבותיי, שואלים המפרשים, כך שואל הבית הלוי, תגיד לי, מה הקשר? מה הקשר? למה אתה לא אומר, נאה היה לאבותינו לקבל את התורה ולומר נעשה ונשמע, שמא היה נאה להם לחטוא בחטא המרגלים? למה אתה לא שואל שאלה כזאת? כי אתה אומר, אין שום קשר בין חטא המרגלים לבין קבלת התורה. למה אתה לא שואל מעדת, ממחלוקת קורח ועדתו? כי אתה אומר, אין שום קשר בין מחלוקת קורח ועדתו לקבלת התורה. נו, no, אז למה החלטת שיש קשר בין חטא העגל לבין קבלת התורה? ما, מה הקשר? למה אתה אומר, זה נאה, זה נאה? מה הקשר בין שתי המשפטים האלה? זה נאמר בכ... בק... אה? זה סתירה אחד לשני, אבל שלא קשורה אחד לשני. זה היה במרחק של 40 יום, וברור שההוא נאה, נעשה ונשמע נאה, ואלה אלוהיך ישראל לא נאה, אבל מה הקשר בין אחד לשני? למה החלטת לשים אותם תחת אותו, באותו משפט, באותה נשימה, ולשאול, זה נאה? זה לא נאה? מה הקשר בין אחד לשני? העגל לא אמר ככה? איך? העגל לא אמר, סבורת הטס, נו ומה אמר? נו, מה הוא אמר? אלה אלוהיך ישראל כן, אבל למה, למה שואלים מקבלת התורה? אני אחדד את השאלה. יש מקום נוסף, אומרים חז"ל על פסוק בספר ישעיה, קוראים את זה בשבעה דנחמתא, קוראים שם בספר ישעיה, אומר הנביא, ותאמר ציון עזבני השם והשם שכחני. מה הקדוש ברוך הוא עונה לה? ותשכח אישה עולה מרחם בן בטנה? גם אלה תשכחנה, ואנוכי לא אשכחך. אומרת הגמרא במסכת ברכות בדף ל"ב, מה הכוונה גם אלה תשכחנה? אומר הקדוש ברוך הוא, את מה שאמרת אלה אלוהיך ישראל, אני אשכח, אני אשכח את זה. זהו, לא, יימחק מלפניי. אומרת כנסת ישראל, אם תשכח את זה, אז אולי גם תשכח לי את קבלת התורה. אומר הקדוש ברוך הוא, ואנוכי לא אשכחך. מה ששמעתם, אנוכי השם אלוקיך במעמד הר סיני, את זה אני לא אשכח. מוריי ורבותיי, מה הקשר? מה הקשר? אם אתה תשכח את חטא העגל, אולי תשכח גם את קבלת התורה. מה, מה הקשר? חטא העגל זה חטא העגל, קבלת התורה זה קבלת התורה, ואין שום קשר ביניהם, אבל חז"ל משום מה כן קושרים ביניהם, ואנחנו רוצים להבין מדוע. נקודה אחת נוספת ששואלים רבותינו על, על, על העניין הזה של חטא העגל ברגע שמשה רבנו שומע מהקדוש ברוך הוא שעם ישראל חטא, ברגע שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו שהוא רוצה לכלות את עם ישראל ולהפוך אותו להיות גוי גדול, מה עושה משה רבנו? הוא עושה מה שמצופה ממנהיג, מרואה נאמן לצאן מרעיתו, מתפלל עליהם, מלמד עליהם זכות, מה המשפט הראשון שהוא אומר לקדוש ברוך הוא? ויכל משה את פני השם אלוקיו ויאמר למה השם יחרה אפך בעמך אשר הוצאת מארץ מצרים בכוח גדול וביד חזקה שואל האלשיך שאלה מאוד פשוטה, נתאר לעצמנו כן באווירה של יום הבחירות, נתאר לעצמנו שבן אדם רוצה להוציא מרפסת בסייעתא דשמיא בבית שלו, רוצה לנצל את זה שעכשיו זה עדיין בתפר בין ראש העיר כזה לראש העיר אחר, רוצה לעשות מחטף כזה, להוציא מרפסת מה שיותר מהר. נו, יש לו שתי שכנים בקומה, שניהם מתנגדים, שניהם מתנגדים להוצאת המרפסת. שכן אחד מתנגד, אבל האמת היא שאין לי איתו שום דבר, לא מיטו ועד רע, אין לי איתו כלום. אף פעם לא הוא עשה לי טובה, אף פעם אני לא עשיתי לא טובה, הוא מתנגד להוצאת המרפסת. השכן השני, גם הוא מתנגד להוצאת המרפסת, שבוע שעבר נתתי לו הלוואה של מאה אלף שקל. שואלים המפרשים, תגיד לי, איזה שכן זה יותר לא בסדר שהוא מתנגד? זה שקיבל מאה אלף שקל או זה שלא קיבל מאה אלף שקל? ודאי שזה שקיבל מאה אלף שקל. ככל שאני היטבתי איתו יותר, זה יותר כפיות טובה אם הוא עכשיו מתנגד, אם הוא עכשיו עושה לי משהו לא בסדר. מוריי ורבותיי, שואל האלשיך שאלה נורא פשוטה, משה רבנו בא ללמד זכות על עם ישראל? ככל שאתה תגדיל את הטובות שעשה הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, הרי שתגדל התביעה על עם ישראל. אומר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, למה השם יחרה אפך בעמך? אשר הוצאת מארץ מצרים בכוח גדול וביד חזקה. שואל האלשיך, לא הבנתי. זה שהקדוש ברוך הוא הוציא את עם ישראל בכוח גדול וביד חזקה, זה רק מגדיל את התביעה עליהם. זה לא רק שזה לא מלמד זכות, אלא זה בדיוק להפך. הקדוש ברוך הוא עשה כל כך הרבה חסד עם עם, עם ישראל, ובכל אופן הם משלמים רעה תחת טובה. זה מגדיל את התביעה על עם ישראל. כך שואל האלשיך על, על הלימוד זכות, על התפילה הזאת שמשה רבנו מתפלל לקדוש ברוך הוא כדי שימחל ויסלח לעם ישראל על חטא העגל. מוריי ורבותיי, בשביל להבין את הנקודות האלה, אני רוצה להיכנס לנקודה נוספת שבדרך אגב כנראה הנושא הזה של חטא העגל מוזכר הגם שזה לא הנושא המרכזי, זה בתוך הפרשה שלנו אבל זה לא הנושא המרכזי, חטא העגל זה כבר הרבה אחרי חטא העגל אבל בכל אופן התורה מתייחסת לחטא העגל בצורה מאוד מאוד משונה מוריי ורבותיי פרשת המועדות מופיעה כמה פעמים בתורה נכון? מופיע בחומש דברים פעם אחת בפרשת ראה. מופיע בחומש במדבר פעם אחת קורבנות המועדות שנמצאים בפרשת פנחס, מופיע בחומש ויקרא פעם אחת בפרשת אמור, ובחומש שמות מופיע פעמיים, נכון? פעמיים מופיע. פעם אחת בפרשת משפטים, פעם אחת בפרשת כי תישא שנקרא בעזרת השם בשבת הקרובה. מוריי ורבותיי, בפרשת משפטים יש, יש פתיח מאוד מאוד יפה לפרשת המועדות. איך הפתיח ראה הולך? שלוש רגלים תחוג לי בשנה, את חג המצות תשמור וכולי וכולי. מה הפתיח? מה הכותרת? שלוש רגלים תחוג לי בשנה. כותרת יפה, מתאימה? בטח מתאימה. כותרת מאוד מתאימה, מאוד הולמת לפרשת המועדות. במקום הפסוק הזה, בפרשת כי תישא, שנקרא בעזרת השם השבת, שמה לא מופיעה הכותרת הזאת לפרשת המועדות, לא כתוב שלוש רגלים תחוג לי בשנה, במקום הפסוק הזה מופיע פסוק אחר. אלוהי מסכה לא תעשה לך, את חג המצות תשמור. ש... מוריי ורבותיי, ש... מה <laughs> הקשר? <laughs> אלוהי מסכה, הכוונה לעגל מסכה, <laughs> נכון? עוד פעם אתה מכניס לי שם, בזה אתה מכניס לי את, את חטא העגל, וזה פתיח לנושא הזה של את חג המצות תשמור. איך זה פתיח לפרשת המועדות? איך זה פתיח למה שהתורה מתחילה לצוות בציווי של החגים? היא מתחילה כמובן עם חג הפסח. בשביל להבין את זה אני רוצה להיכנס רגע אחד לנושא שמאוד מאוד חשוב מאוד מאוד יסודי הנושא נקרא חג המצות תוכלו בעזרת השם את השיעור הזה לצפות בו ולהזין אליו או לקרוא את החוברת בעזרת השם גם בפסח עוד פחות מחודשיים כי אני רוצה לעסוק בנושא שקשור בהחלט לחג הפסח חג הפסח כידוע לא נקרא בשום מקום בתורה בשם חג הפסח נקרא אך ורק בשם חג המצות, למה זה נקרא חג המצות? שאל אותי יהודי, שאלתי את השאלה הזאת, שאלתי בשיעור, אז יהודי אומר לי, תגיד לי, אתה לא משלם 200 שקל לקילו מצות, מה, <laughs> מה אתה שואל? משלמים 200 שקל לקילו, אתה אוכל 200... <laughs> <מה laughs> לא, תקרא לזה חג המצות, אכלו מצות, אז קוראים לזה חג המצות, אוכלים מצות, אז קוראים לזה חג המצות. מוריי ורבותיי, אני לא בא להתווכח, ודאי שאוכלים בפסח, אוכלים מצות, יופי, אז בשביל זה לקרוא לזה חג המצות? כי אוכלים מצות? אני, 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 אני אסביר מה אני שואל. לפני שבועיים ויום כוחות הביטחון הוציאו לפועל מבצע שנקרא יד זהב יד זהב זה מבצע שבג' באדר א' לפני שבועיים ויום בג' באדר א' זה בשיתוף פעולה של צה״ל, השבק והימ״ם שעה 01:49 לפנות בוקר בשכונת שבורה ברפיח כוחות הביטחון הסתערו על מבנה והצליחו בחסדי השם בסייעתא דשמיא הצליחו לחלץ משם שני חטופים. כן ירבו שיצליחו בעזרת השם להחזיר את כל החטופים בריאים ושלמים לחיק משפחותיהם, אבל הצליחו להביא שני חטופים, נכון? אחד לואיס הר, והשני פרננדו מרמן, יופי. הצליחו להביא אותם חזרה הביתה. עכשיו כל החטופים שחוזרים מהשבי בחמאס מספרים שהם אכלו שם, בשבי היה איזה חטוף אחד תאילנדי סיפר שבשבי הוא היה שם, אני יודע, 50 יום, 60 יום הוא סיפר שבמשך ה-60 יום האלה הוא ירד 16 קילו במשקל שלו עכשיו אני לא אומר, יש אנשים שזה מבורך מאוד שירדו 16 קילו במשקל שלהם אבל זה כשאתה עושה את זה בצורה יזומה לא כשמישהו מאלץ, לא כשמישהו מרעיב אותך הם מספרים שהאכילו אותם שם בפיתה או לפעמים, במקרה הטוב, פיתה שלמה ליום במקרה הפחות טוב, חצי פיתה ליום עכשיו, אני לא יודע מה איתכם, אני חצי פיתה ליום לי, לא מספיק לי. אולי יום יבוא ואני אצליח להסת... להסתפק במועט, או שיה... שיתברך במעי, אני לא יודע, אבל על כל פנים, חצי פיתה זה מעט מאוד. נו, אז הוציאו שם שני אנשים, הוציאו אותם מהשבי. אני מתאר לעצמי, זה אני לא יודע, אבל אני מתאר לעצמי שאחד מהדברים הראשונים שדאגו להם, זה לארוחה טובה. החבר'ה רעבים, היו 129 יום. אחרי 129 יום בשבי, הוציאו אותם. נו, היו החבר'ה רעבים. אז בטח דאגו להם לארוחה טובה. מוריי ורבותיי, אני לא יודע, עוד פעם, זה רק ניחושים שלי, אבל תנו לי לנחש, תנו לי להפעיל את כוח הדמיון. אני מתאר לעצמי, רצו לתת להם הרגשה טובה, והרגשה של ברוכים הבאים חזרה לארץ ישראל, ואמרו לי שהמאכל הישראלי ביותר, אתה יודע שנותן לך הרגשה של אתה צבר, אתה ישראלי, המאכל הזה נקרא פלאפל. נו, אז דאגו להם שמה למנות פלאפל. עם חומוס, ועם טחינה, ועם צ'יפס, ועם אמבה, ויש לך שם גם צ... ניקוז, אתה יודע, בתחתית הפיתה, <laughs> עושים לך שם ניקוז, שם נשפך כל הטחינה, נוזל לך גם על הידיים, נו ברוך השם. אכלו שם פיתה פלאפל אחת, פיתה פלאפל שנייה, ברוך השם, שבעו, ברכו ברכת המזון, יופי, ברוך הוא, ברוך שמו. מוריי ורבותיי, אני מתאר לעצמי שבמשפחות הר ומרמן, מאז, ועד, בטח עד המאה ועשרים של שני החטופים האלה ולדעתי גם לצאצאיהם לדורי דורות את התאריך שבו הם יצאו מהשבי, שבו הוציאו אותם מהשבי יציינו את זה כל שנה מחדש, יציינו את התאריך הזה. נו, תאר לעצמך מתקשרים אליך משפחת מרמן אומרים תגיד לי יש לך איזה רעיון, אנחנו רוצים לעשות, להגדיר את התאריך הזה, לקרוא לו בשם מיוחד, אנחנו רוצים שם כזה שיחקק בזיכרון של המשפחה לנצח, יש לך איזה רעיון? מוריי ורבותיי, אם היו מתקשרים אליי, הייתי אומר להם, כן, יום ההצלה נשמע לי מתאים. יום, יום הגאולה, יום השחרור נשמע לי מתאים. יום הפדות, יום החירות נשמע לי מתאים. מוריי ורבותיי, תגידי מה הייתה התגובה שלך, אם היית שומע שמשפחת מרמן החליטה לקרוא ליום לי הזה מעתה ועד עולם בשם יום הפלאפל. אתה שואל למה פלאפל, אומרים מה זאת אומרת החבר'ה חזרו מהשם, ביום הזה שחזרו אכלו פלאפל, אז אנחנו קוראים לזה יום הפלאפל. טוב אני לא מתווכח, אכלו פלאפל שיהיה להם לבריאות, אין שום בעיה. אבל מכאן ועד לקרוא ליום הזה על שם הפלאפל, אתה שואל, תגיד לי מה זה בורג השתחרר? מה קשור הפלאפל למהות, להגדרה של היום? מוריי ורבותיי, זה חטופים שהיו 129 יום בשבי. עם ישראל לא היה 129 יום בשבי. עם ישראל היה 210 שנים על אדמת מצרים. 210 שנים. מתוך זה לדעה הקטנה ביותר בדברי חז"ל, 86 שנה הם עבדו עבודת פרך. נו, ברוך השם, יצאו משם, אה? בכוחות משותפים של הצה"ל והשב"כ, ואיפה? לא צה"ל ולא שב"כ ולא ימ"ם. הקדוש ברוך הוא, ברוך השם, ברחמיו ובחסדיו, הוציא אותנו ממצרים. אתה אומר, מאז ועד עולם אתה מציין את היום הזה, נכון? זה יום חשוב מאוד. היום בו הפכנו להיות, אה, להיות אה, עבדי השם במקום עבדי פרעה. נו, איך אתה מציע לקרוא ליום הזה, אה? יום ההצלה, חג ההצלה, חג החירות, חג הפדות, חג השחרור, מתאים, נכון? אומרת התורה הקדושה, לא, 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 חג המצות. למה מצות? זאת אומרת, למה מצות? נו, שלא הספיק בצקם להחמיץ, ואכלו מצות, אכלו מצות כשיצאו ממצרים. נו, אז אכלו מצות כשיצאו ממצרים, אז מה? אז בגלל זה לקרוא לזה חג המצות? זה כמו לקרוא ליום ששחררו את החטופים, לקרוא לזה יום הפלאפל. מוריי ורבותיי, איך אתה קורא ליום הזה על שם הצידה לדרך שאכלו כשהם יצאו משם? כך שואל המלבים בפירוש שלו להגדה של פסח. כותב המלבים, הפירוש של זה זה פשוט מאוד. מה הפירוש? מה ההסבר? אומר המלבים, כולנו יודעים שהמצה באה לסמל נקודה מאוד מאוד משמעותית ביציאת מצרים. שלנקודה הזאת קוראים חיפזון, חיפזון. מה זה חיפזון? הכל עבד שם במהירות, הכל עבד שם במהירות. הקדוש ברוך הוא תפס את עם ישראל, זרק אותם ממצרים. מוריי ורבותיי, אני לא הרצתי מפלגה לבחירות היום פה לראשות ה... למועצה... למועצת העיר, אבל עברה לי פעם מחשבה, כשהייתי ילד, עברה לי פעם מחשבה שאני אריץ איזה מפלגה. ניסיתי לחשוב מה ימשוך אליי קולות, אני רוצה אנשים שיצביעו למפלגה שלי. חשבתי מהיכרותי את עולם הגברים, חשבתי שאם אני אציע במצע של המפלגה שלי, שאני מפלגה נגד חיפזון. שבויה שבויה, הכל לאט לאט. מפלגה, מפלגת נגד חיפזון, נראה לי שאני אצליח לגרוף לא מעט מצביעים. כי מההיכרות שלי עם אנשים, אנשים לא אוהבים את החיפזון, לא אוהבים חיפזון. נשאלת השאלה, הקדוש ברוך הוא, 210 שנה עם ישראל היה במצרים. 210 שנה. עכשיו הגיע הזמן שלהם לצאת החוצה, מה אני הייתי מצפה? הייתי מצפה שהקדוש ברוך הוא יבוא לעם ישראל ויגיד להם, תקשיבו, אנחנו מתארגנים ליציאה למצרים, קחו את הזמן, יש לכם שבועיים, תארזו מזוודות, אל תשכחו כלום. למה לא יוצאים למדבר, שם אין סופרמרקט, אין אפילו קיוסק, אין כלום, אין איפה לקנות בקבוק מטרנה, אין איפה לקנות מוצץ, מה ששכחת אין לך. מוריי ורבותיי, תן להם שבועיים התארגנות, ואני חושב שלמרבית האנשים גם זה לא יספיק. לא נתנו להם כלום, חיפזון. אתה יודע מה זה חיפזון? 18 דקות, תוך שמונה עשרה פחות משמונה עשרה דקות אומרים חז"ל, הם היו מירה אמסס בסוכות. אתה יודע איזה מרחק זה? אומר רש"י, זה 120 מיל. 120 מיל זה 120 קילומטר. זאת אומרת, הם רצו, תחשוב איך זה היה נראה. תחשוב איך זה היה נראה. 120 קילומטר, בפחות משמונה עשרה דקות ברגל. לא יודע איך עושים דבר כזה, אבל על כל פנים כך בחז"ל מבואר. זה מה שהם עשו. מוריי ורבותיי, למה היה צורך בחיפזון הזה? למה, היה, למה לא נתנו להם להתארגן ברוגע, בנחת, בשלווה? אומר המלבים, והדברים מבוססים על מה שכותב הארי הקדוש, השלה הקדוש והמגלה המוכות. אומרים כל רבותינו בעלי הסוד, אומרים עם ישראל פשוט מה שקרה, זה היה במגמת ירידה רוחנית, הידרדרו משער לשער בשערי הטומאה. בט"ו בניסן הם עמדו על סף שער הנון משערי הטומאה. ואם היו שוהים שם כשיעור חימוץ, זאת אומרת פחות משמונה עשרה דקות, הרי אנו ובנינו ובני בנינו משועבדים היינו לפרעה במצרים. אז שוב לא היו יוצאים משם. זאת אומרת שהיה חלון הזדמנויות אחרון של שמונה עשרה דקות, שאת זה הקדוש ברוך הוא כביכול ניצל, והקדוש ברוך הוא זרק אותם ממצרים בחיפזון. לכן כותב המלבים החג הזה נקרא חג המצות. כי המצות מסמלות, המצות בעצם מבטאות את החיפזון ביציאה ממצרים. וכדי שתבין איזה חסד עשה הקדוש ברוך הוא בחיפזון הזה, אתה קורא לחג הזה חג המצות. כותב המלבים. ואם לא ההסבר הזה, אין שום היגיון, שום היגיון לקרוא לחג הזה על שם האוכל שאותו אתה אוכל, על שם המצות אותם אתה אוכל. מוריי ורבותיי, כך מסביר לנו המלבים, את השם של חג המצות, חג המצות. את ההסבר הנפלא הזה, נפלא מאוד, יש ספר אחד שמסרב לקבל. עכשיו זה ספר שבדרך כלל אני לא אצטט ממנו אף פעם בשיעורים, לא בגלל שאתם לא מבינים מה שכתוב בספר הזה, אלא בגלל שאני לא, לא מבין מה שכתוב בספר הזה, כי זה ספר שכל כולו חוכמת הקבלה. לספר קוראים לשם שבו והחלמה. זה היה סביב זקנו של מרן הרב אלישיב זכר צדיק לברכה, רבי שלמה אלישיב בעל הלשם, והוא כתב ספר שהוא כל כולו עוסק בחוכמת הנסתר. אבל שמה בספר שלו הוא שואל שאלה אחת, כל כך פשוטה, כל כך תורת הפשט, שאת השאלה אני אצטט משם, לא את התשובה. כי בשביל התשובה צריך לדעת חוכמת הנסתר. אני רק את השאלה רוצה לצטט משם. שואל הספר לשם שבו והחלמה, הוא אומר, לא יכול להיות בעולם, לא יכול להיות בעולם, שזה ההסבר בעניין הזה שנקרא חג המצות, כי לא יכול להיות בעולם, שזה היה המצב של עם ישראל ביציאת מצרים. הוא אומר, אתה יודע למה? הגמרא במסכת ראש השנה כותבת, בראש השנה של שנת בית אלפים תמ"ח יצאו אבותינו ממצרים. בראש השנה. לא יצאו, סליחה. פסקה העבודה. מעל אבותינו במצרים, לא יצאו, יצאו מהשיעבוד זאת אומרת. לא יצאו מאדמת מצרים, זה עשו בט"ו בניסן, אבל יצאו מהשיעבוד. מראש השנה, מאלף בתשרי, לא היה להם עבודה. זהו, ישבו רגל על רגל, ברוך הוא וברוך שמו. חוץ מזה, המצב הכלכלי היה ברוך השם על הכיף כיפק. למה? כי ממכת דם העשירו ישראל. המכה הראשונה, כבר המצב הכלכלי של כולם היה ברוך השם, לעילא ולעילא. מוריי ורבותיי, יוצא עם ישראל, נמצא על אדמת מצרים, לא משועבד בעבודת פרך, יש לו ברוך השם כסף, יש לו רוגע, שלווה, ומה הוא רואה מול העיניים? הוא רואה את מערכת הניסים הכי הכי גדולה שנעשתה אי פעם בהיסטוריה. מערכת ניסים כזאת שאנחנו עד עצם היום הזה בליל הסדר, בעזרת השם, עוד פחות מחודשיים, אתה יושב מסביב לשולחן ליל הסדר. מספר סיפור יציאת מצרים לילדים שלך או לנכדים שלך. מה המטרה של כל הסיפור הזה, אתה יודע? המטרה של כל הסיפור הזה זה לחזק את האמונה. זה המטרה. סיפור יציאת מצרים זה יסוד האמונה של העם היהודי. מוריי ורבותיי, שואל הספר לשם שבו והחלמה, תגיד לי, מה משפיע על בן אדם יותר? מה שהוא רואה או מה שהוא שומע? מה שהוא רואה או מה שהוא שומע? רואה, מאיפה אתה מוכיח את זה? תמונה אחת שווה אלף מילים, טוב, אין חז"ל כזה, אבל אתה אומר, חז"ל מתבטאים בנוסח, אינה דומה שמיעה לראייה, זאת אומרת ראייה משפיעה הרבה יותר. רבי משה שפירא, זכר צדיק לברכה, אמר שיש הוכחה פשוטה מאוד לכך, מה ההוכחה? מה ההוכחה? שראייה משפיעה על, על אדם יותר מאשר שמיעה. הוא אמר, הוא אמר כך, את, היו לו הגדרות מאוד מאוד קולות. הוא אומר, והוא דבר פשוט לכל מי שיש לו עיניים ואוזניים. מי שיש לו עיניים אתה לא צריך להביא הוכחות. אדם שיש לו עיניים ואוזניים יודע שמה שהוא רואה משפיע עליו יותר ממה שהוא שומע, נכון? נניח עכשיו אני מנסה לשכנע אתכם עכשיו חצי שעה שיש לי בן דוד שיש לו קרן על המצח. נניח חצי שעה אני אשתמש בכל כושר השכנוע שלי וינסה ועוד פעם ומצד הזה ומצד... ינסה לשכנע אתכם. יצליח או לא יצליח? סביר להניח שלא, ואם נניח שכן אני אצליח לשכנע פה אחד מבין כל הקהל. אבל אם הדלת של המקום תיפתח וייכנס פה בן דוד שלי עם קרן על המצח. ומה no, יש להתווכח? הנה הבן אדם פה, בא הרוג ברגליו, הנה הבן אדם פה עם קרן על המצח. ראייה משפיעה על הבן אדם בצורה מוחלטת. מוריי ורבותיי, מה אנחנו עושים בליל הסדר? אנחנו מראים לילדים שלנו או אנחנו משמיעים להם? משמיעים. משמיעים להם. ובזה אנחנו רוצים לטעת בהם אמונה. עם ישראל הראשון שם באדמת מצרים, אלה שחוו בעצמם את גאולת מצרים, הם ראו או שמעו את הניסים? גם ראו וגם שמעו. שמעו, היה צורך לשמוע, הם ראו מול העיניים שלהם. מוריי ורבותינו, אז מה משפיע על בן אדם יותר? ראייה משפיעה על בן אדם יותר. מה היית מצפה? שמה יהיה המצב של עם ישראל, אלה שנגאלו ממצרים? מא' בתשרי עד ט"ו בניסן. המצב הרוחני שלהם יידרדר או ישתפר? ישתפר. היית מצפה שהוא ישתפר, נכון? אומר בעל הלשם, ועכשיו לפי הסיפור הזה של חג המצות, כי בט"ו בניסן היה הרגע האחרון, 18 דקות האחרונים, שאם לא היו נגעלים, היו נכנסים לשער הנון. מה עולה לפי זה? מה היה הגרף של עם ישראל, מא' בתשרי עד ט"ו בניסן? היה גרף של שיפור או של ירידה? אומר בעל הלשם, מזה יוצא, שעם ישראל המשיך להידרדר. כי הרי באלף בתשרי הקדוש ברוך הוא לא גאל אותם בחיפזון, נכון? זאת אומרת שהם לא עמדו על סף שער הנון. רק משם עד ט"ו בניסן, עד ט"ו בניסן, הם המשיכו כנראה להידרדר. אומר בעל הלשם, זה לא יכול להיות. איך בן אדם רואה מול העיניים שלו כאלה ניסים? והוא במקום להתעלות ברוחניות, במקום להתרומם, הוא רק נופל. הוא רק מידרדר ברוחניות, איך זה יכול להיות? מכוח השאלה הזאת, בעל הלשם לא מוכן לקבל את ההסבר הזה, יאוין שם מה שהוא מסביר. מוריי ורבותיי, אבל הארי הקדוש והשלה הקדוש, והמגלה המוכות והמלבים, ועוד מרבותינו, מסבירים שכן, היה חיפ... אה? זה לא יכול להיות, כי אולי חמישית יצאה, וחמישית הזאת היא החמישית שהיה בה משהו במחיר... אנחנו עוד רגע נגיע גם לחמישית בעזרת השם בסוף השיעור. אבל הוא אומר, תראה מה זה, נניח אתה מדבר רק על חמישית. החמישית הזאת, באלף בתשרי, לא היה צריך לגאול אותם בחיפזון, נכון? זאת אומרת שהם עדיין לא עמדו על סף שער הנון. אז אתה סתם זרוק מספר, עמדו בשער המ"ח, או מ"ז משערי הטומאה. מה היית מצפה שיקרה מ בתשרי עד ט"ו בניסן? הם לא היו יוצאים אם היו בתוך השער הזה. איזה שער? בתוך אחד השער באמצע ודאי שהם היו. למה הוציאו אותם בחיפזון? אומר הארי הקדוש, למה הוציאו אותם בחיפזון? למה לא נתנו להם רגוע? למה לא נתנו להם רגוע? מה זה השערים האלה? מה זה השערים האלה? אני לא יודע בדיוק. כבר אפילו להשתחוות לפסל. נכון, כמעט, כמעט. ובשער הנון, אילו היו נכנסים לשער הנון, לא היו נגאלים בכלל. אבל הם היו על סף שער הנון. אלה שנגאלו ממצרים היו על סף שער הנון. כן, <חמישית> הם, החמישית האלה, החמושי, החמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים, הסיבה שאותם הוציאו בחיפזון, כותב הארי הקדוש, כדי לא, שלא ייכנסו חלילה בשער הנון. אומר בספר בא, אומר על אשם שבו ואחלם, לא יכול להיות, לא יכול להיות, איך בן אדם רואה מול העיניים שלו כאלה ניסים? ואתה לא מתקדם במילימטר? אתה לא מתרומם במילימטר? אתה אדרבה, אתה, אתה מדרדר? מכוח השאלה הזאת הוא מסרב לקבל את ההסבר הזה, אבל כאמור, הארי הקדוש, השלה הקדוש, המגלה המוכות, המלבים ועוד מרבותינו מסבירים בהחלט את ההסבר הזה, ואנחנו רוצים להבין איך אנחנו יכולים להבין את העניין הזה. בשביל להבין את זה אני רוצה להיכנס לדבר היסטורי, ידיעה היסטורית חשובה מאוד. שלכאורה לא קשורה, אבל אנחנו נראה שהיא קשורה גם קשורה. מוריי ורבותיי, בתוך ארון הקודש יש לנו ספר תורה, ברוך השם. ספר התורה שלנו, מאיפה יש לנו אותו? מהר סיני, נכון? מהר סיני, הכל. הכל, כולל הכל, ספר התורה. אין שם איזשהו שינוי שנעשה במהלך הדורות? אין שום שינוי, מוריי ורבותיי, משה קיבל תורה מסיני, ומסרה ליהושע, ויהושע ל... זה ספר תורה שאנחנו קיבלנו בהר סיני. את הספר תורה הזה הפכו במהלך הדורות למה שנקרא חומש, נכון? חומש. החומשים שאנחנו משתמשים בהם, לא אלה שקוראים בתורה, אלה שאנחנו משתמשים בהם. החומשים האלה, או שם כבר כן נכנסו כמה שינויים, ואנחנו רוצים ללמוד על השינויים האלה. <coughs> הדבר הראשון, <coughs> החומש מחולק. לחמישה חומשי תורה, נכון? זה חלוקה ממתי? זו לא חלוקה יהודית. חמישה חומשי תורה? החלוקה. חמישה חומשי תורה, חלוקה הכי יהודית שיש. שולחן ערוך, כתוב צריך להשאיר ארבע שיטים בין חומש לחומש. רגע אחד. פרשיות, פרשיות, פרשת בראשית, נוח לך לך וירח איה שרה, כי תישא ויקל פקודי. מה זה הפרשיות האלה? מי חילק את זה? אה? מישהו יודע? <מחרים> זה לא ברור. זה לא כל כך ברור, זה כנראה לא, או בדור התנאים או קודם לכן, משום שאנחנו יודעים שיש הבדל בין הצורה איך שאנחנו קוראים בתורה לבין הצורה שהייתה מקובלת בקריאת התורה בזמן האמוראים. בגלל שבזמן האמוראים אומרת הגמרא שבארץ ישראל סיימו את התורה לא פעם בשנה כמו שאנחנו מסיימים, <מת> אלא פעם בשלוש שנים. זאת אומרת מכל פרשה שלנו הם בבני ארץ ישראל של אותה תקופה עשו שלוש פרשיות, נכון? אז פרשת כי תישא, אני לא יודע, אולי היה פרשת כי תישא א', פרשת כי תישא ב', פרשת כי תישא ג', לא יודע. אבל על כל פנים זה לא היה מחולק לפי סדר הפרשיות שלנו, אבל ודאי ודאי שזה חלוקה עתיקת יומין שהייתה מחלוקת בין בני ארץ ישראל לבין בני הגולה. יופי. חוץ מזה יש לנו חלוקה של פרשה פתוחה, פרשה סתומה, כן? בחומש. מופיעה עוד פ, עוד ס, נכון? ספר תורה יש את הפ והס האלה? לא, ודאי שלא. אבל בספר תורה יש במקום הפ והס, יש את מה שהפ והס האלה מציינות, מסמלות. האם זה פרשה פתוחה, זאת אומרת שהיא מסתיימת והפרשה, הנושא הבא מתחיל בשורה חדשה, או שזה פרשה סתומה, שהנושא הבא הוא רק בהפרש של תשע אותיות, אבל ממשיך באותה שורה עצמה. טוב. אז זה מופיע בספר תורה. דרך אגב, מחלוקת השולחן ערוך והרמה, מי שסופר שכתב את ספר התורה בלי להקפיד על העניין הזה של פרשה פתוחה ופרשה סתומה, השולחן ערוך כותב שאסור לתקן ספר תורה כזה. לא מתקנים אותו. ייגנז. פ, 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 פסול, פסול זאת. ייגנז. ייגנז. הרמה כותב שמותר לתקן, אבל חייבים לתקן. זאת אומרת, לדעת השולחן ערוך אסור לתקן. מוריי ורבותיי, זה חלוקה נוספת. יש פסוקים, פסוקים. מי חילק לפסוקים? יש דברים של הנוצרים. אה פתאום, חלילה וחס. כל פסוק דלא פסקי משה, ענן לא פסקינה. אה, זה מה שאתה מדבר. אתה מדבר על הפרקים. מוריי ורבותיי, אז אני רוצה רגע אחד לדבר על הפרקים. מי חילק לפרקים? התשובה היא לפרקים חילק את התנ״ך הנצרות. הנצרות היא זאתי שחילקה לפרקים. אין לחלוקה לפרקים שום מקור יהודי. לא רק שאין לזה שום מקור יהודי, אלא היהדות ממש ממש מתנגדת לחלוקה לפרקים. הנצרות, ברגע שהתחילו להדפיס חומשים בדפוס, אתה יודע למי היה שייך הדפוס? הדפוס היה, היה חייב אישור ממשלתי. והממשלה, מי שלט על הממשלה? הנצרות. אז הנצרות יכלה לעשות בדפוס ככל העולה על רוחה. ולכן היא הכניסה בצורה מאוד מאוד ברוטלית, בצורה מרושעת, היא הכניסה הרבה שינויים בצורה איך שנראה התנ״ך שלנו. למשל, רש״י אצלנו בפרשה כותב, וייתן אל משה ככלותו, כותב רש״י ככלתו כתיב. מה כלה מתקשטת בכ"ד תכשיטין, כך תלמיד חכם צריך שיהיה בקיא בכ"ד ספרים. איזה כ"ד ספרים? של התנ״ך. בתנ״ך שלנו יש כ"ד ספרים? התשובה אם אתה תסתכל בארון אתה תראה שיש 39 ספרים. לא הבנתי אבל, אבל כתוב כ"ד, הנצרות הפכה את הכ"ד ספרים שלנו ל-39 ספרים. איך היא עשתה את זה? שמואל א', שמואל ב', מלכים א', מלכים ב', דברי הימים א', דברי הימים ב', עזרא ונחמיה, זה לא שני ספרים, זה אותו ספר. הגמרא כותבת, הגמרא שואלת למה אין ספר שנקרא נחמיה? הרי את כל ספר עזרא כתב נחמיה. למה אין ספר שנקרא נחמיה? והגמרא מביאה שתי סיבות. היום פתאום אתה מסתכל בארון, יש ספר שנקרא נחמיה. זה הנצרות עשתה. מוריי ורבותיי, תרי עשר, זה ספר אחד ביהדות, בה הנצרות חילקה את זה ל-12 ספרים. מוריי ורבותיי, קח ספר תהילים, ספר תהילים. במדרש כתוב שבספר תהילים יש 147 פרקים כנגד שנותיו של יעקב אבינו. נו, אתה מכיר ספר תהילים? כמה פרקים יש? 150, איפה, איך, איך זה הגיע ל-150? התשובה היא, הנצרות חילקה את זה אחרת. מוריי ורבותיי, החלוקה לפרקים היא חלוקה נוצרית. לא ולמה לא, לא, לא ביטלו את זה? אני רוצה לקרוא לך משפט אחד שכותב רבי יעקב קמינצקי. רבי יעקב קמינצקי כותב בספר שלו, אמת ליעקב, הוא כותב, ויהי הישר כוחי אבטלין הוא. אם היה לי כוח, הייתי מבטל את זה. אבל מה אעשה? כי הקדמונים ציינו כל המראה מקומות בתנ״ך לפי הפרקים. וקשה לתקן את כולם. הוא אומר, אין, זה היום, זה אבוד, זה, זה השתרד... אני אסביר לך, זה נורא פרקטי. זה נורא נורא פרקטי, החלוקה הזאת, ולכן אנחנו משתמשים בזה המון. מה, מה, מה פרקטי בזה? התשובה היא, אומרים לך לבוא לרחוב הרב גניחובסקי בבני ברק, אתה יודע איך להגיע לשם? אתה יודע איך להגיע. Yeah. אם אתה מכיר את רחוב הרב גניחובסקי בבני ברק, אז אתה יודע איך להגיע. אבל אם פעם ראשונה בחיים אתה נמצא בבני ברק, אתה יודע איך להגיע. אתה לא יודע איך שואל. להגיע. אתה שואל, ואתה תשאל, ואלף ואל, אנשים תשאל, ואולי תגיע בסופו של דבר. בניו יורק, לעומת זאת, אתה לא צריך לשאול אף אחד על כתובת, אתה יודע למה? כי בניו יורק, פעם ראשונה, נחתתי בניו יורק, פעם ראשונה בחיים שלי, אמרו לי להגיע לרחוב 43, פינת השדרה החמישית. נו, הייתי צריך לשאול מישהו? לא הייתי צריך לשאול אף אחד. מי שמכיר את העיר ניו יורק, ממעוף הציפור, זה מחולק לרחובות בדיוק כמו טבלה. אורך ורוחב. אבל כמו טבלה מסודרת, כשכל הרחובות ממוספרים, שדרה ראשונה, שדרה שנייה, שדרה שלישית, שדרה רביעית, והרחובות גם כן ממוספרים, רחוב 40, 41, 42, 43, 44, אומרים לך להגיע לשדרה החמישית פינת רחוב 43, אם סיימת בהצלחה כיתה ב' אתה מגיע, למה? אתה לא צריך לשאול אף אחד. אבל אם אומרים לך להגיע לרחוב חזון איש פינת רבי עקיבא, מאיפה אני יודע איפה זה חזון איש פינת רבי עקיבא? אותו דבר, אם אני אומר לך, תפתח בפסוק ואתה דבר אל בני ישראל לאמור אך את שבתותי תשמורו. תפתח בפסוק. אם אתה יודע תנ"ך בעל פה, אז אתה תפתח בפסוק. אבל אם אתה לא יודע תנ"ך בעל פה, עכשיו תתחיל לדפדף עכשיו שעות, למצוא לי את הפסוק. איפה? אבל אם, אם אני אומר לך, תפתח בפרק ל"א, פסוק י"ג. אההה. אז אתה פותח, תוך עשר שניות הפסוק פתוח לפניך. אז יש בזה משהו נורא פרקטי. ולכן לצערנו הרב אנחנו משתמשים בזה. אבל למה הנצרות עשתה את זה? מישהו יודע למה הנצרות עשתה את זה? הנצרות עשתה את זה כי פעם הנצרות הייתה כופה, מכריחה, מאלצת את היהדות לעשות מולה אה, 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 ויכוחים, ויכוחים פומביים. כביכול אצל מי האמת נמצאת. והיו מתווכחים על פסוקים בתנ״ך. איך היו מביאים את הציטטות? אז בשביל להקל על הבאת הציטטות חילקו את זה לפרקים. ויש ו... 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 לך פרק פסוק. אז אתה ישר שולף את הציטוט. מוריי ורבותיי, זה נעשה במטרה לנגח את היהדות. זה, זה היה המטרה. <מטרה> המטרה הייתה לנגח את היהדות. חוץ מזה, הם גם חילקו לא נכון. לא נכון. הם הכניסו כל מיני סילופים בתוך החלוקה שלהם. <אח> יש דרך אגב, רוב החומר שלקחתי על הנושא הזה, נושא מאוד מרתק. יש חומש לבן עם כריכה לבנה שנקרא חומש על פי המסורה. הוציא את זה יהודי בשם הרב פוזן מאנגליה, ושם בחומש הזה אין פרקים. אין חלוקה לפרקים. הוא הוציא את החלוקה הזאת, והוא נותן הקדמה שלמה בחומה שלו, הקדמה למה הוא הוציא את החלוקה לפרקים, למה הוא עשה את זה. והוא מסביר שהוא נותן את כל הרקע ההיסטורי ואת כל הידיעות, מאוד מאוד מרתק. מוריי ורבותיי, הוא נותן שם גם הרבה דוגמאות. תסתכלו אחר כך בחוברת, תסתכלו דוגמאות איך שהנצרות חילקה את החלוקה לפרקים גם בצורה מסוימת, לא נכונה. לא נכונה. אתה יכול למצוא פתאום, לקראת סוף הפרשה, פתאום מתחיל פרק חדש. סוף פרשת שמות למשל. סוף פרשת פקוד... אתה מוצא כל מיני מקומות, שפתאום מתחיל לך פרק חדש, שתי פסוקים לפני, לפני סוף הפרשה. באף מקום זה לא נעשה בצורה... זה לא נעשה סתם בצורה אקראית. זה או נעשה בצורה מטופשת, כי הם לא הבינו, או נעשה בצורה מרושעת, כי הם רצו לתת פה איזשהו סילוף, שמדובר פה על כמה עניינים שלא קשורים אחד לשני. מוריי ורבותיי, למה אני מביא את כל ההקדמה הזאת? בשביל החלוקה לפרקים שמופיעה אצלנו בפרשה. אצלנו בפרשה, מי שיש לו חומה שיפתח, ומי שלא יפתח אחר כך בבית. בפרשת כי תישא, כותבת התורה הקדושה כך, סוף פרק ל"א, הפסוק האחרון בפרק ל"א, וייתן אל משה ככלותו לדבר איתו בהר סיני, שני לוחות העדות, לוחות אבן כתובים באצבע אלוקים. זהו, פה מסתיים הפסוק. ופה גם מסתיים הפרק בחלוקה לפרקים שעשתה הנצרות. עכשיו מתחיל פרק חדש בחלוקה לפרקים שעשתה הנצרות: וירא העם כי בושש משה לרדת מן ההר, על העם על הארון, וכל הסיפור של חטא העגל. בא הנוצרי שחילק לפרקים. ואמר, יש פה שתי סיפורים הלו, יש פה סיפור אחד שקשור לקבלת הלוחות על ידי משה רבנו, יופי, הסתיים הסיפור הזה, עכשיו יש סיפור חדש, הסיפור החדש זה חטא העגל, חטא העגל זה סיפור אחר, אבל מי שמסתכל על החלוקה היהודית לפי פרשה פתוחה וסתומה הרי זה הפרשיות האלה, איפה שמסומן פ' וס', לפני ואחרי, זה העניין. העניין נמצא בין הס' לס', או בין הפ' לפ', או בין הפ' לס', בין הפרשיות, זה, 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 זה תחילתו של עניין וסוף העניין. אומרת התורה הקדושה לפני וייתן אל משה ככלותו לדבר איתו יש עוד סמך זאת אומרת לפני הפסוק הזה ומהפסוק הזה ואילך מתחילה פרשה חדשה שכוללת ויתן אל משה ככלותו לדבר איתו ווירא העם כי בושש משה וכל חטא העגל ורק אחרי חטא העגל יש לך שם פ' שמוכיחה שעד כאן יש סיום לעניין אבל וייתן אל משה ככלותו לדבר איתו ווירא העם כי וושש משה חטא העגל זה סיפור אחד, זה לא שתי סיפורים. מוריי ורבותיי, ואדם שואל את עצמו, תגיד לי מה הקשר? למה באמת בחלוקה האמיתית, היהודית, לא החלוקה לפרקים, התורה קושרת בין שני העניינים האלה. לכאורה החלוקה לפרקים פה נראית נורא הגיונית. זה אמור להיות שתי סיפורים נפרדים. באה התורה ומלמדת אותך, לא, זה לא שתי סיפורים נפרדים, זה אותו סיפור. מוריי ורבותיי, מה ההסבר לכך? אני רוצה להביא הסבר נפלא מאוד, שכותב ספר שנקרא דברי יעקב. מכירים את הספר דברי יעקב? דברי יעקב זה ספר של הרב עדס מירושלים. המקובל הרב עדס, שנמצא בכותל, אתם מכירים את הרב עדס? <עוד> אז... כן, אז יש לו ספר נפלא, נקרא דברי יעקב פרקי מחשבה. ושם יש לו מאמר שעוסק בשאלה שבטח אף פעם לא נתקלתם בה, זה עוסק בנושא שנקרא אנשים שיש להם ניסיונות גדולים מדי. שמעתם פעם על אנשים שיש להם יותר מדי ניסיונות? לא שמעתם, ברוך השם. יש אנשים כאלה, יש אנשים כאלה. כותב הרב אדס, עזוב, עזוב אנשים כאלה. כותב הרב אדס, יש תקופות בחיים שפתאום הגיע לך איזה מבול, מבול של ניסיונות. מבול, בבת אחת, בבום כזה, ניסיון אם זה גם בחינוך ילדים וגם ניסיון כלכלי וגם יש לך איזה בקיצור, בבת אחת אתה נקלע לאיזושהי מערבולת כזאת ואתה שואל את עצמך, תגיד למה אין מלחייה לפזר את זה, אתה יודע, באופן, למה זה צריך לבוא בבום? למה הכל בבת אחת? למה יש רגעים בחיים שבהם, רגעים או תקופות או שעות או זמנים, לא משנה, שבהם פתאום בבום נופל עליך כזה מבול של ניסיונות אומר הרב אדיס, בדרך כלל, כשבן אדם נקלע לכזאת סיטואציה, יש שאלה קצרה כזאת, של שלוש אותיות עם סימן שאלה ענק, שבדרך כלל הוא שואל, מה השאלה? למה? למה? יש תשובה לשאלה הזאת. ככה. אה? ככה. כי השם רוצה ככה. וזה תשובה בסדר? צריך להאמין שזה בסדר. מצוין. טוב, אז באמת, אתה אומר, יהודי לא שואל שאלות. יהודי לא שואל שאלות, חי באמונה תמימה עם הקדוש ברוך הוא, וזה נכון. זה נכון. אבל כותב הרב אדס, יש גם תשובה שתניח לנו את הדעת. יש תשובה נורא נורא מחזקת. זה, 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 זה לא סתם תשובה, זו תשובה נורא אמיתית, וזו תשובה נורא אמיתית שכולנו מכירים. כולנו מכירים את התשובה לשאלה. זאת אומרת, זו שאלה שאנחנו עלולים לשאול את עצמנו, ואת התשובה כולנו מכירים. הבעיה היחידה? שאנחנו לא שמים לב שהתשובה הזאת היא תשובה לשאלה הזאת. אז מה שהוא עושה הוא בסך הכל מותח קו בין התשובה שכולנו מכירים לבין השאלה שסביר להניח שכולנו מכירים. מה התשובה לשאלה הזאת? אומר הרב אדס, התשובה מופיעה במשפט קצר בדברי הגמרא, במסכת סוכה, בדף נ"ב. כולם מכירים את המשפט. מה המשפט? המשפט הוא כל הגדול מחברו יצרו, יצרו, יצרו. יצרו גדול ממנו, נכון? כל מי שיותר גדול, אז יש לו יצר הרע יותר גדול. למה? זה עונש? מגיע לו עונש על כך שהוא יותר גדול? ניסיון למה, למה יש לו יצר הרע יותר גדול? בן אדם עסק בתורה, רומם את עצמו, הביא את עצמו למדרגה גדולה. למה יש לו יצר הרע יותר גדול? התרומם, של, של... התשובה היא, כי תמיד יש בחירה שקולה ומאוזנת. ככל שיש לך יצר הטוב יותר גדול, אתה צריך גם להגדיל את היצר הרע, אחרת אין לך בחירה. אז לכן כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו. זאת אומרת, אם ראובן גדול יותר משמעון, אז לראובן יש גם יצר הרע גדול יותר משל שמעון. לי, מה קורה כשראובן יותר גדול מראובן? אה, מה אתה מרים גבה? מה הכוונה? אומר הגאון מווילנה בפירוש שלו לתיקוני זוהר, תיקון כ"א, כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו זה לא רק ראובן ביחס לשמעון, אלא לפעמים... לרובן בעצמו יש רגעים, זמנים בחיים, שיש לו אפשרות להתרומם גבוה יותר. זאת אומרת עכשיו, רובן יותר גדול מרובן. רובן של היום הוא יותר גדול מרובן של אתמול. כי יש לו אפשרות להתרומם יותר. אתה יודע מה קורה לרובן של היום? אומר הגאון מווילנה פשוט מאוד. הוא גדול מחברו, ולכן יצרו גדול ממנו. אז כשיש לך אפשרות להתגדל יותר, להתרומם יותר, בא במידה, יהיה לך יותר קושי ויותר ניסיונות. זאת אומרת, למה יש לבן אדם הרבה ניסיונות פתאום? כי הוא רואה רק חצי מהתמונה, הוא רואה רק את הקושי, אבל מי שמביא לו את הקושי, זאת אומרת היצר הרע שנלחם בו, הוא רואה גם את החצי השני של התמונה. מה החצי השני של התמונה? שיש לו אפשרות להתרומם גבוה יותר, ובכל מקום שיש לבן אדם אפשרות להתרומם גבוה יותר, זה לעומת זה עשה אלוקים. תמיד יש שקול ומאוזן. מוריי ורבותיי, כותב הספר דברי יעקב, כל אחד מכיר את זה מפרקטיקה בחיים, נכון? שמעתי פעם, לא, לא פעם, מדי פעם, קוראים ידיעה כזאת על קבוצה של שודדים מקצועיים שנכנסה לפרוץ לסניף בנק, סניף בנק. אתה שואל את עצמך, תגיד, אם משעמם לחבר'ה האלה? למה, למה להיכנס לסניף בנק? <laughs> סניף בנק, גילוי נאות, אף פעם לא פרצתי לסניף בנק, בסדר? אבל אני מתאר לעצמי שבסניף בנק יש לך גם מצלמות, גם חובר למוקד אבטחה, גם שומר בפתח, גם כספת פלדה חצי, חצי מטר. מוריי ורבותיי, שואל הספר דברי יעקב, למה הפורץ הזה לא הולך? פה רחוב בבני ברק הוא ללא מוצא, התושבים שם לא משלמים ארנונה כבר שנתיים, ניתקו להם את החשמל ברחוב. אין גם חשמל בחדר מדרגות כי הוא לא משלם ועד בית. הוא גר בקומה שלישית בלי מעלית, אין שם דלת פלדלת אפילו, יש לך דלת, דלת עץ פשוטה כזאת, עם ביתה אפילו לא חזקה מדי, אתה נכנס פנימה ותהיה בריא. אין מה לקחת. התשובה היא אין מה לקחת שם, התשובה היא אין מה לקחת שם. זאת אומרת שככל שיש לך יותר קושי, אתה מבין את המשוואה? ככל שיש לך יותר קושי, יש לך גם כספת וגם מוקד אבטחה וגם, ככל שיש לך יותר קושי, זה סימן שיש יותר מה לקחת שם, זה הכל. משוואה נורא פשוטה. מוריי ורבותיי, כותב דוד המלך בספר תהילים. אם תחנה עליי מחנה, לא יירה לי בי. אם תקום עליי מלחמה, בזאת אני בוטח. במה אתה בוטח? באחת שאלתי. זה פירוש שלך. רבותינו הראשונים מאוד מתקשים, מה זה בזאת אני בוטח? במה אתה בוטח? במה? במה אתה בוטח? כותב האמרי אמת הוא כותב פירוש מאוד נפלא. אני אספר סיפור קודם. אני למדתי בתור בחור צעיר, בתור נער צעיר למדתי בישיבת אור ישראל בפתח תקווה. זה ישיבה עם משטר עצום. זה בית כלא, בית כלא, כן ירבו, כן ירבו, היום צריך את זה, היום חייבים את זה. אני לא למדתי היום, אני למדתי לפני כמה, <laughs> כן? למדתי לפני כמה שנים, היום צריך את זה יותר מתמיד. משטר צריך יותר מתמיד, ובישיבה קטנה בוודאי. מוריי ורבותיי, שם היה משטר קפדני מאוד, היה אסור לצאת מהישיבה חוץ מ... היה מותר פעם אחת ביום לצאת למכולת שהייתה סמוכה לישיבה שהיה שם מוכר ירא שמיים לא היו לו עיתונים זה היה בפינת מי שמכיר את uh, פתח תקווה זה היה בפינת רחוב uh, פרנקפורטר וטרומפלדור שם היה מכולת ושם היה מותר לצאת עכשיו בגלל שזה היה המקום היחיד שהיה מותר לצאת אז <laughs> יש uh, תופעה פסיכולוגית כן <laughs> אם זה המקום היחיד שמותר לצאת כולם יצאו מיד אחרי ארוחת צהריים היה שיירה כזאת כל הישיבה הייתה יוצאת למכולת, לא משנה אם אתה צריך לקנות משהו, לא צריך לקנות משהו, כולם יצאו למכולת. יום אחד יצאנו למכולת, אנחנו מגיעים שם לצומת, עומדת שם, אני לא יודע אם אתם מכירים, כבר שהיה... לא מייצרים את האוטו הזה, פייאט מולטיפלה. היה כזה פייאט מוזרה, כזה היה לה צורה מוזרה כזאת, פייאט מולטיפלה. עמדה שם ברמזור עם חלון אחורי מנופץ, ונהג מוכה הלם שישב שם באוטו. התברר שאנחנו הגענו דקה באיחור, לפני דקה. שני אופנועים הגיעו, אופנוען אחד הצמיד אקדח לכיוון הראש של הנהג לרמז לו שכדאי לו לעצור ולא לעשות שטויות אם החיים שלו יקרים לו ובעוד הראשון מצמיד את האקדח, השני ניפץ שם את החלון מאחורה והוציא איזה תיק שהיה מונח על הספסל האחורי ואז אחרי שהתיק היה אצלם בידיים, שני האופנוענים שעטו משם בדהרה, עזבו את האזור, ובדיוק אנחנו הגענו שם עוד לפני שהגיעה משטרה. המשטרה. Nah, אז אתה יודע מה זה חבר'ה צעירים, מגיעים שם לזה אקשן, אה אקשן. אז התחלנו שם לדון, <laughs> שיעור כללי היה שם בצומת. מה היה פה, ואיך היה, ומי עשה, ולמה עשה. ומה היה שם בתיק, מה היה שם בתיק? אז אני זוכר, היה שם איזה אחד, חבר תמים כזה. הוא מסתכל ככה פנימה לתוך האוטו, מסתכל על הנהג, הוא אומר, אה, נראה לי אני מזהה את הנהג הזה. נראה לי הוא עובד תברואה פה, בעיריית פתח תקווה. נראה לי הוא עובד במשאית זבל בדרך כלל, ובטח היה לו בתיק דגימות מפחי אשפה של כל העיר. בטח זה מה שהיה שם בתיק. <laughs> מוריי ורבותיי, את רעמי הצחוק של כולנו היה אפשר לשמוע עד בני ברק. למה אתה מבין שלא מגיעים לשוד מזוין בשביל לקחת תיק עם דגימות של פח אשפה? בשביל זה לא מגיעים שני חבר'ה אופנוענים על זה עם אקדחים. אז על זה, אתה יודע, דיברנו, ואחר כך התברר שכן הבן אדם יהלומן, והיה לו שמה בלי עין הרע, דיברו על יהלומים בסכום עתק, לא רוצה להגיד סתם לזרוק מספרים, אבל דיברו שמה על יהלומים בסכום עתק, כי אתה מבין לבד, היגיון נורא פשוט. שאם מגיעים פה לשוד מזוין, אז כנראה שבתוך התיק יש לך שם לא דגימות של אשפה, אלא יש לך או יהלומים, או תכשיטים, או מזומן, אתה יודע. אומר הספר אמרי אמת, אם תקום עליי מלחמה, בזאת אני בוטח. במה אתה בוטח? במלחמה! בזה שקמה עליך מלחמה. למה? אומר הספר אמרי אמת, תבין, אם לא היה מה לקחת אצלך בתיק, אף אחד לא היה מגיע להילחם. אם קמה עליך מלחמה, אז אתה יכול לדעת שאצלך בתיק אין, אין דגימות של פחי אשפה. יש לך שמה מיליארד דולר, זה מה שיש לך. זאת אומרת, הניסיונות, הקושי, המלחמה שקמה על האדם, הוא רואה רק את הקושי. אבל החצי השני של התמונה, זה שבאותו הזמן, הסיבה שנלחמים בו, הסיבה שיש עליו כל כך הרבה ניסיונות, זה בגלל שבזמן הזה הוא מסוגל להתרומם הרבה יותר וככל שיש עלייה לצד הקדושה כך מכנגד היצר הרע משקיע את כל האנרגיה שלו בגלל שתמיד יש חוק כלים שלובים ברוחניות זה לעומת זה עשה אלוקים כותב הספר חיי אדם אחד מעשרה ניסים שנעשה בבית המקדש באופן תמידי זה שמעולם לא הראה קרי לכהן גדול ביום הכיפורים שואל החיי אדם תגיד לי בשביל זה אתה צריך נס בשביל זה אתה צריך נס? שלא יהיה רק קרי לכהן גדול. אתה מדבר על כהן גדול, הלא. לא. אתה מדבר על בן אדם בר מעלה. בדרך כלל היה גם בן אדם מבוגר. תמיד היה בן אדם נשוי. לדעת רבי יהודה במשנה, אף אישה אחרת היו מתקינים לו. אתה יודע שמה שלא יהיה, יש לו פת בסלו. צריך נס שלא יהיה רק קרי לכהן גדול ביום הכיפורים. כותב אחרי אדם כן. למה? כי כשזה כהן גדול, ביום הכיפורים, שנכנס לבית קודשי הקודשים, זאת אומרת, אתה מבין לאיזה רמה של זה קדושה זה, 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 עול? זה עולה? הוא אומר, זה לעומת זה עשה אלוקים. מה אתה חושב? שהיצר הרע יוצא לסיגריה? היצר הרע יוצא להפסקת קפה? היצר הרע משקיע את כל האנרגיה. כי ככל שאתה יכול לעלות לצד הקדושה, כך לצד הטומאה יש כוח להתגבר. מוריי ורבותיי, כותב החיי אדם, ואם לא שהקדוש ברוך הוא היה עושה נס? כהן גדול היה נטמע בטומאת קרי ביום הכיפורים. מוריי ורבותיי, זה לעומת זה עשה אלוקים. זה יסוד פשוט וחשוב שצריך לדעת, חייבים לדעת. בגלל שזה החיים שלנו, אנחנו רואים רק חצי מהתמונה. אנחנו רואים את הקושי, אנחנו רואים את הניסיונות, אנחנו רואים את האתגרים. לפעמים שיטפון, מבול, מבול! אתה רואה רק חצי מהתמונה דה לך שבזמן הזה הסיבה שיש עליך מלחמה, בזאת אני בוטח, תדע לך שבתוך התיק יש לך חצי מיליארד דולר עכשיו. ועל זה מתנהלת המלחמה. השאלה אם תצליח להשיג את החצי מיליארד דולר האלה. מוריי ורבותיי, כותב הספר דברי יעקב, איפה התורה מספרת לך את זה? אומרת התורה הקדושה, וייתן אל משה ככלותו לדבר איתו בהר סיני, שני לוחות העדות, לוחות אבן, כתובים באצבע אלוקים. וירא העם כי בושש משה לרדת מנהר. מי שחילק לפרקים מבין בטעות שיש פה שתי סיפורים. אומר הספר דברי יעקב, אבל מי שמסתכל בחלוקה היהודית האמיתית, רואה שאין פה שתי סיפורים, זה אותו סיפור. איך זה אותו סיפור? אומר הספר דברי יעקב, זה לעומת זה עשה אלוקים. וייתן אל משה ככלותו לדבר איתו שני לוחות העדות, לוחות אבן. הקדוש ברוך הוא נתן את אותה עמדה גנוזה, שהייתה גנוזה בבית אוצריו, ת' תקע"ד לדורות. זאת אומרת, אתה מבין לאיזה רמה רוחנית עם ישראל התעלה? מה אתה חושב? שהיצר הרע השלים עם זה? היצר הרע אמר יופי, בסדר, תעלו, תתרוממו, הכל בסדר. הוא אומר, היצר הרע מכנגד, זה לעומת זה עשה אלוקים. היצר הרע מכנגד השקיע את כל הכוחות! כדי להחטיא אותם. והיה רעם כי בו משה, והצליח להחטיא אותם בחטא העגל. זה לא שתי סיפורים. זה אותו סיפור. הסיפור נקרא, זה לעומת זה עשה אלוקים. בכל מקום שאתה עולה ברוחניות, דע לך שמכנגד היצר הרע ישקיע את כל האנרגיה, כי זה צריך, כל הגדול מחברו, יצרו גדול ממנו, כי תמיד צריך לשמור על האיזון הזה של בחירה. מוריי ורבותיי, כך מלמד אותנו הדברי יעקב על העניין הזה של הפסוקים האלה, וייתן אל משה ככלותו לדבר ווירא העם כבושש משה. אז עם זה אתה יכול לחזור למה שפתחנו את השיעור. אומרים חז"ל, היה, היה נאה לעם ישראל לומר נעשה ונשמע, שמא היה נאה להם לומר אלה אלוהיך ישראל? אומרת הגמרא במסרת ברכות בדף ל"ב, גם אלה תשכחנה ואנוכי לא אשכחך, גם אלה תשכחנה זה חטא העגל, ואנוכי לא אשכחך, זה מעשה סיני, זה קבלת התורה. שואל הבית הלוי, שואלים המפרשים, אבל מה הקשר? למה אתה תמיד קושר לי בין, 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 בין חטא העגל לבין קבלת התורה? זה שני עניינים נפרדים. אומר הספר דברי הכל, זה לא שני עניינים נפרדים, זה אותו סיפור. קבלת התורה והרוממות שעם ישראל זכה לה בקבלת התורה, זה בעצמו מה שהביא את היצר הרע להשקיע את כל האנרגיה שלו בחטא העגל. זה לא שתי סיפורים, זה סיפור אחד שתלוי אחד בשני, חוק כלים שלובים ברוחניות. זה לעומת זה עשה אלוקים. מוריי ורבותיי, אם כך, אנחנו רוצים לחזור בעזרת השם. גם לשאלה ששואל בעל הלשם שבו והחלמה על העניין הזה של חג המצות כי לכאורה זה היסוד הפשוט שנכתב לנו, שנאמר לנו גם בעניין הזה של חג המצות של היציאה ממצרים בחיפזון. אומרים המפרשים, תקשיב, כאשר משה רבנו הגיע פעם ראשונה לעם ישראל, פעם ראשונה נשלח בשליחות של הקדוש ברוך הוא ללכת לגאול את עם ישראל, הולך משה רבנו, כותב את התורה הקדושה בסוף פרשת שמות אוסף את כל עם ישראל, עושה לפניהם את האותות, מה כתוב בפסוק אחר כך? ויאמן העם, נכון? ויאמן העם, וישמעו כי פקד השם, איך כתוב שמה? ויאמן העם, וישמעו כי פקד השם את בני ישראל וכי ראה את עוניים, ויקדו וישתחוו. כמה מהעם האמין? חמישית. חמישית? איפה זה כתוב? איפה שהם לא יצאו ולא יצאו. אם היה כתוב ויאמן עשרים אחוז מהעם, אתה צודק. אבל מה כתוב? ויאמן העם. ויאמן העם. אז כמה אחוז מהעם האמין? כל העם. כל העם. גם האנשים הפחותים? Okay. מאיפה אתה יודע? כי כתוב, ויאמן העם. ורש"י מלמד אותנו שבכל מקום שכתוב העם, העם. הכוונה היא לאנשים הפחותים. כשכתוב ישראל, הכוונה היא למעמד המרומם. כשכתוב העם, העם זה האנשים הפחותים. ויאמן העם, לא עשרים אחוז מהעם, כל העם האמין. ומה כתוב ביציאת מצרים? שאלת מה כתוב ביציאת מצרים? וחמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים. זאת אומרת שבמהלך ה... מאז שהתחילו עשרת המכות, עד שיצאו ממצרים, היצר הרע הצליח לגרום ל-80% מעם ישראל. לא לרצות לצאת ממצרים, אפילו שהאמינו בבשורת הגאולה. 80% מעם ישראל, במהלך התקופה הזאת של עשרת המכות, היצר הרע הצליח לגרום להם שלא לרצות לצאת ממצרים. אומר בעל הלשם, תגיד לי, איך יכול להיות? אתה רואה כאלה מערכת ניסים מופלאה מול העיניים שלך, ואתה עוד ממשיך, לא רק שאתה לא משתפר, אלא אתה מידרדר. זה לעומת זה עשה אלוקים. זה לעומת זה עשה אלוקים. אומרים לנו רבותינו, בכל מקום שאתה יכול להשיג רוממות, מה אתה חושב, שהיצר הרע יוצא לפנסיה? ההפך! היצר הרע משקיע את כל הכוח, וכל העוצמה, וכל האנרגיה, כדי להכשיל את עם ישראל. ואתה רוצה לדעת? הוא גם מצליח, הוא גם מצליח, יש לו הצלחה לא מבוטלת. ותראה, פה הוא הצליח לגרום ל-80% מעם ישראל להישאר במצרים לדיראון עולם. מוריי ורבותיי, ככל שיש דרגה יותר גבוהה שבן אדם יכול להשיג, כך יש לו יותר קושי, יותר אתגרים, יותר ניסיונות. מה שבן אדם צריך לזכור, זה שגם אם הוא רואה רק חצי מהתמונה, שידע שהוא רואה רק חצי מהתמונה, הוא רואה רק את הקשיים, הוא מרגיש רק את הקשיים. אבל למה פתאום הגיעו עליו כל הקשיים האלה? תדע לך שאם היית רואה גם את החצי השני של התמונה, היית רואה על מה מדובר פה. מדובר פה על אם תקום עלי מלחמה, בזאת אני בוטח. כותב הספר, כותב הספר תפארת שלמה מרדומסק. הוא אומר, וזה גם מה שמשה רבינו אומר לקדוש ברוך הוא, כשהוא אומר לו, למה השם יחרה אפך בעמך אשר הוצאת מארץ מצרים בכוח גדול וביד חזקה? שאלנו, הוא שואל האלשיך, לא הבנתי, אתה רק, אתה רק, אתה רק מגדיל להם את התביעה כלפיהם. אם אתה אומר שהקדוש ברוך הוא עשה את זה בכוח גדול וביד חזקה, אתה מגדיל את התביעה כלפיהם. זה לא לימוד זכות. אומר הספר תפארת שלמה, לא. אתה יודע מה משה רבינו בא לומר? ריבונו של עולם. אתה הוצאת אותם בבת אחת מתוך הטומאה והעלית אותם בבת, זה, היה, זה מה שהיה. מה שהיה ביציאת מצרים, בבת אחת הקדוש ברוך הוא רומם אותם למדרגה רוחנית מאוד מאוד גבוהה. נו, אומר הספר תפארת שלמה, ומה אתה חושב? שהיצר הרע נח, עד היצר הרע יצא לפנסיה. ככל שהתרוממת למדרגה רוחנית גבוהה יותר, כך גם היצר הרע תקף יותר חזק. הוא אומר, לכן משה רבינו אומר, אתה הוצאת אותם בכוח גדול וביד חזקה, זה אומר שגם היה להם הרבה קושי, והיה להם מלחמה מאוד חזקה, וזה מה שגרם להם לחטוא בחטא העגל, זה היה הלימוד זכות שמשה רבינו לימד על עם ישראל. מוריי ורבותיי, כותבת התורה הקדושה אצלנו בפרשה, אלוהי מסכה לא תעשה לך, את חג המצות תשמור. שאלנו, מה הקשר? מה הקשר בין אלוהי מסכה לבין חג המצות? הקשר הוא בשתי המקומות האלה אתה רואה שבאותו הזמן שעם ישראל היה, היה יכול להעפיל לפסגה גבוהה יותר כך היצר הרע השקיע יותר כוח בשביל להילחם בשביל ללמד אותנו שכל פעם שאנחנו רואים את המלחמה אנחנו יכולים להסיק מזה שמסתתר לנו שם האפשרות להתגדל ולהתרומם. יעזרנו הקדוש ברוך הוא שנזכה להתגדל, להתרומם, להעפיל לפסגות, והקדוש <אח> ברוך הוא ישלח לנו ברכה והצלחה בכל מעשי ידינו. אמן כן יהי רצון.